מה קורה? ודאות. כולנו מחפשים ודאות בחיים, נכון? מחפשים כל יום סודר, מפתק. שלא יישאר לנו טיפת ספק. שלא יהיה דבר קטן שיבלבל אותנו. יוצרים סדרים בחיים. כל יום סודר. שום דבר לא יפתיע אותנו, נכון? שמש עולה כל בוקר, בזמן הנכון. ירח, כל לילה, כל טיפה. אף אחד לא יפתיע אותנו. ככה זה בחיים. אני ממליץ לכולם, תנסו את זה. תבנו הכל כמו שצריך. כל החיים שלכם יהיו אחד לאחד. זה עובד, אני אומר לכם. גם במוזיקה. כל דבר. צריכה להיות מדויקת, עם סדר. צליל, לא צליל. אין שום חריגות. תקשיבו. גם במפגש עם אנשים, הכל צריך להיות מתואם. שאחר יהיה בדיוק מתואם איתך. אולי יום אחד נשאב את הוודאות שלנו במקום אחר.